שימו לב שאתם לא שורפים אנרגיות על סיטואציות ועל אנשים לא נכונים. כשבן אדם בא להתייעץ איתכם על בעיה מסוימת, משקף לכם בעיה, עובד, בעסק, לקוח, בן זוג, בת זוג, לא משנה מי, חבר מתייעץ איתכם, משקף בעיה, וכשאתם נותנים פתרון או נותנים תשובה או אומרים מה אתם חושבים שצריך לעשות, הדבר הראשון שהוא אומר לך או היא אומרת לך, זה, כן, אני כבר עושה את זה, או לא, כבר ניסיתי את זה, זה לא עובד. עוד לפני שהבינו בכלל מה אתם מציעים, איך זה נראה, למה בדיוק אתם מתכוונים, גם אם זה נשמע דומה למשהו שהם סיפרו לעצמם שהם ניסו, אם דבר ראשון שהם אומרים זה לא, כבר ניסיתי את זה, צריך להיזהר, זה דגל אדום. כי זו יכולה להיות אינדיקציה לכך שהבן אדם שמולכם לא באמת מחפש פתרון, אלא יותר רוצה להוכיח לעצמו שאין פתרון, ויותר רוצה להוכיח לעצמו שכל מה שהוא עושה זה כבר נכון. וכשאתם נותנים מידע חדש, או מציגים אופציה חדשה, או הסתכלות חדשה, או מיינדסט חדש, התגובה הראשונה היא להגיד, לא, אני כבר עושה את זה. כלומר, אני רוצה כמה שפחות למצוא דברים שאני לא עושה. אני עכשיו במחשבה של איך אני מוכיח לעצמי שכל מה שעשיתי זה נכון, פשוט אין לי מזל, פשוט אני הקורבן, פשוט האחרים לא בסדר איתי, וכו' וכו'. אז איך בכלל היינו רוצים שבן אדם ייגש אלינו בסיטואציה כזאת? כי יכול להיות שאנחנו נציע פתרון. למשל יבוא עובד בעסק אצלכם בחברה ויגיד לך, שמע, יש לנו בעיה עם הלקוח הזה והזה, ואתה תגיד לו, שמע, אני חושב שצריך לעשות פה תיאום ציפיות יותר מדויק. והוא תגובה ראשונה, וזה בטוח קרה לכם מתישהו, תגובה ראשונה, לא, כבר עשיתי את זה איתו, זה לא עובד. כן? או שיבוא אליכם מישהו, יבקש עצה לגבי בעיה, חברה באה אלייך, מבקשת עצה לבעיה, לא, כן, כבר ניסיתי את זה, זה לא עובד. רגע, איך עשית? מה עשית? מה אתה יודע? ואחר כך, הכי מצחיק שאתם בודקים, ואתם רואים שמה שהם מבינים שצריך לעשות, או מה שהם ניסו לעשות, ומה שבפועל צריך לעשות, או מה שאתם התכוונתם אליו, זה שני דברים שונים לחלוטין. אז לי זה היה קורה הרבה בעבר, עדיין קורה לפעמים עם אנשי מחירות, שהיו באים להתייעץ איתי, או חברות באות להתייעץ איתי על בעיות, אני אומר, אוקיי, צריך לבדוק את הכיוון הזה, אומרים, לא, כבר ניסינו את זה, לא, כבר עשיתי, אני כבר עושה את זה. אחר כך, נגיד, זה איש מחירות, אתה שומע את השיחה, ואתה רואה שזה בכלל לא דומה למה שצריך לעשות. אז תזהו איזה אנשים באים מראש עם תדר של אני בא עם בעיה, אבל בגדול לא משנה מה תגיד לי, אני אשכנע את עצמי שמה שאתה אומר זה לא הפתרון. צריך להיזהר מזה, כי זה עלול לקחת מאיתנו אנרגיות מיותרות. איך כן אנחנו רוצים שאנשים יבואו אלינו? איזה אנשים כן כדאי להשקיע בהם אנרגיה? כשהם באים עם התדר הבא. גם אם אתה אומר לי משהו, קודם כל בוא נחלק את זה. יש את הרמה של המיינדסט שאיתו אני מגיע, ויש את הרמה של איך אני מגיב. עכשיו אני שם את עצמי כבן אדם שמבקש את העזרה. כי אגב, הדבר הזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, ולכל אחת מאיתנו, כולנו טועים בדברים האלה לפעמים, אבל כשאנחנו אלה שמייעצים, כדאי להיזהר ולשים לב, ולראות את הדגלים האדומים האלו. אז עכשיו אני בא ומבקש עזרה, ואני שומע משהו שדומה למה שכבר ניסיתי. אז אני בא מתייעץ, ואומרים לי משהו שנשמע דומה למה שכבר אני מכיר או ניסיתי. רגע, קודם כל אני צריך לחשוב, יכול להיות שהבן אדם מולי, במיוחד אם אני באתי להתייעץ איתו, זה אומר שאני רואה בו כגורם סמכות, שמבין דבר או שניים. ואז אני אומר, רגע, לפני שאני קופץ להגיד, כן, כבר עשיתי את זה, כן, כבר ניסיתי את זה, אולי אני אגיד, שנייה, יכול להיות שמה שאני מכיר שעובד, או מה שאני הכרתי שנכון לעשות, או לנסות, או איך שסיפרתי לעצמי שזה נכון לעשות, אולי זה בכלל קשקוש, אולי אני בכלל לא עשיתי את זה טוב, אז שנייה, אני אשתוק רגע, ואני אשאל, איך זה כן נכון לעשות את זה? כלומר, איך הוא רואה או איך היא רואה שצריך לעשות את הדבר הזה? יכול להיות שפספסתי, יכול להיות שכן עשיתי תיאום ציפיות בדמיון שלי, כן, אני חוזר לדוגמה עם העובד של התיאום ציפיות, אבל עשיתי את זה גרוע. זה טוב לי, אני רוצה למצוא שעשיתי משהו לא טוב, כי ככה אני יכול לתקן ולהשתפר. אחרת מה, אני חסר אונים, אני אבוד? זה המיינדסט שאנחנו רוצים שיהיה לבן אדם שבא להתייעץ איתנו. אחרת כל דבר שנגיד, הם יתנגדו. ולא רק שהם התנגדו, עכשיו שהם אמרו כבר, אני כבר עושה את זה, עכשיו אנחנו צריכים לשחק איתם משחק של להוכיח להם שהם עושים את זה לא טוב, והם ממשיכים לשכנע אותנו שהם עשו את זה כן טוב, וכל מה שנראה להם של למה זה לא נכון, הם ימשיכו לנסות לגבות את זה שזה כן נכון. משחק כזה טיפשי שאתה מבזבז אנרגיה, אז בסוף אגב, במקרה כזה, הכי טוב להגיד לבן אדם, אז נראה לי שאתה עושה כבר הכל פרפקט, אולי אין בכלל פתרון לבעיה שלך. ככה קצת בציניות, כדי להעיר אותם מהדמיון הזה שהם נמצאים בו, שהתעוררו, שבאת לבקש עזרה ואתה חסום. זה דרך, נגיד, להקפיץ למישהו שהוא חסום. להגיד, תשמע, אולי אתה עושה כבר הכל פרפקט, אולי אין שום דבר שצריך, אין דרך לעזור. זה ברמת המיינדסט שהיינו רוצים שיהיה לבן אדם.
האופציה השנייה או החלק השני זה איך היינו רוצים שהבן אדם יתקשר. אז נגיד נתתי לבן אדם פתרון שהוא כבר חושב שהוא ניסה אותו. הייתי רוצה שהוא יגיד לי, שמע, אני ניסיתי משהו שנשמע לי לפחות דומה לזה. למשל, אתה אומר לי לעשות תיאום ציפיות עם לקוחות, או אתה אומר לי בעסק לפעול כך וכך. סבבה, אני עשיתי משהו שנראה לי דומה לזה, או אני עשיתי את הגרסה שאני מכיר של זה, אבל איך אתה רואה את זה, איך אתה ניגש לזה, אולי עשיתי משהו לא טוב, אולי פספסתי בדרך. כי הרי כל בן אדם בר דעת מבין, או בן אדם שהוא מפותח מבין, מה שנקרא the devil is in the details, השטן הוא בפרטים הקטנים. יכול להיות שיש לי כותרת של משהו שצריך לעשות, או פעולה, או פתרון, אבל היישום שלי היה גרוע. יכול להיות שהניואנסים שאני מכיר של הפתרון הם בכלל לא בכיוון, ואני מפספס לגמרי, ואני מספר לעצמי סיפורים. אז אנחנו רוצים שהבן אדם ידע לתקשר. שמע, אני ניסיתי את הדבר הזה בסיפור שלי, אבל יכול להיות שפספסתי לגמרי. אז מה אתה מציע? איך היית עושה את זה? איך היית בודק? אולי עשיתי לא טוב. אתה יכול לבדוק איתי מה עשיתי, נעבור רגע על מה אני ניסיתי לעשות בשביל זה, אולי נמצא איפה פספסתי. וככה אנחנו יודעים שעומד מולנו, עומד לפנינו בן אדם או בת אדם, שבאמת מחפשים לפתור את הבעיה, ולא מחפשים לספר לנו סיפורים, ולספר לעצמם סיפורים, ולפעמים אנשים באים להתייעץ איתכם, רק כדי לפתור את עצמם, רק כדי להוציא את עצמם ידי חובה, כאילו הנה באתי להתייעץ, כדי להרגיש פחות אשמים, להרגיש פחות אחראים, לגלגל קצת את האחריות הלאה למישהו אחר, ולא באמת מחפשים למצוא מה הם עשו פחות טוב, ומה הם צריכים לשפר. אז שימו לב שאתם משקיעים את האנרגיות באנשים הנכונים.